אז כמו שכולכם בוודאי יודעים, במהלך כל מערכת הבחירות הזאת אנחנו נחשפנו לאין ספור מאמרים שעוסקים בעצם באפשרויות השפעה על הבחירות, ובעצם ענן מילים של המילים הבולטות בתוך אותם מאמרים מופיעה בבוט הזה. אבל האם באמת הכל זה רק פייק ניוז, או שהאמת היא הרבה יותר מורכבת? אני אנסה קודם כל לעשות לכם איזושהי טיפולוגיה קלה של מה בעצם אפשר לכלול במונח השפעה או התערבות על מערכות בחירות. אני אציג לכם קצת דוגמאות. אנחנו נבחן כמה מקרים שקרו במערכת הבחירות הנוכחית ונציע פתרונות. אז במסגרת מחקר מדיניות של המכון הישראלי לדמוקרטיה, עשו סוג של מיפוי, כשהחלוקה שלנו הראשונית היא בין מישור התוכן למישור הטכניקה. אז כשאנחנו מדברים על מישור תוכן, ואנחנו מדברים על פעולות שמהוות התערבות אסורה במערכת בחירות, ואני בכוונה לא נכנסת לתוך כל התחום שעורך דין לבנה הציג בפנינו, אנחנו מדברים קודם כל על הפצת מידע שאינו נכון והוא מוטה בבסיסו, על הפצת מידע שהושג באמצעים בלתי חוקיים, כשהמטרה של שתי השיטות הללו היא ליצור תעודה מלאכותית, להשתיק באופן מלאכותי עובדות ודעות מסוימות ולהרתיע משתתפים מפני השתתפות בשיח, ואנחנו עוד נרחיב על זה בהמשך. ההבדל, למי שזה מעניין אותו, בין מיס-אינפורמציה לדיס-אינפורמציה. דיס-אינפורמציה אלו עובדות הידועות כשקריות ומופצות כך במכוון, ומיס-אינפורמציה הן עובדות המופצות בצורה לא מכוונת, עובדות שקריות. למשל, אם אנחנו עושים שייר, אנחנו משתפים במשהו שאנחנו לא יודעים אם הוא נכון או לא נכון, אבל זה לא בהכרח מעניין אותנו לבדוק את מידת הנכונות. למה זה נועד כל הדבר הזה, אם לא לשחק לנו בראש? אנחנו מדברים פה על משחקי מחשבה, אנחנו מדברים על להיכנס לאנשים לראש ולשנות את יכולת החשיבה והתודעה שלהם, בלי שהם בכלל יבינו שהדבר הזה קורה. אז אנחנו מדברים על מישור הטכניקות, אנחנו מדברים על פרסומות שלא מסומנות כפרסומות, תוכן פרסומי ושיווקי שמתחזה, פוסטים, ציוצים, סרטונים שמתחזים להיות אורגניים והם לא אורגניים, התחזות לחשבונות מסוימים, כשמאחורי אותם חשבונות לא באמת עומדים האנשים שמתיימרים לעמוד מאחוריהם, ושימוש בחשבונות הנחזים להיות שייכים לאנשים, מוסדות או ארגונים, ללא מודעותם או הסכמתם לכך, ומניפולציות על מנועי חיפוש, אנחנו ניגע בזה רק טיפה. אז כמו שגם עורך דין לבנה דיבר, אנחנו בעצם עוברים מעידן של מס מדיה לעידן של מיקרומדיה. זאת אומרת, כל המסרים מועברים אלינו ואלינו בלבד, ומותאמים אלינו בלבד. אני מזכירה לכם את קיימברידג' אנליטיקה. מה הם בעצם עשו? לתופעה הזאת קוראים תרגות פסיכוגרפי, לוקחים אפיון של אישיות של בן אדם, משתמשים ביכולת של פעילויות כאלו או אחרות שלכם באינטרנט כדי לשקף את מאפייני האישיות שלכם, ומשתמשים בזה כדי להתאים לכם מסרים שיתאימו לכם ואך ורק לכם. המניפולציה היא כל כך גדולה שאתם אפילו לא מבינים שמופעלת אליכם, וכמובן שמפנים את זה בעיקר לציבור שהוא מאוד מאוד ספציפי, לאנשים שהם יותר נוחים להשפעה, שהם נוירוטיים, שנמצאים בסיטואציות מסוימות, ולא לאנשים שבדרך כלל דעתם מאוד מאוד מגובשת. גם אם ההשפעה היא קטנה, והיום ידוע שההשפעה היא בודדת והיא לפעמים בעשירית של אחוז,
זה עדיין משפיע, אנחנו בעיקר מדברים על מדינות ענקיות, וגם בברקזיט וגם בבחירות לנשיאות ארצות הברית, הילרי זכתה למרב הקולות, או למה שקרוי פופולר ווט, ועדיין טראמפ ניצח, זאת אומרת, ההטייה המצומצמת שהם כן הצליחו להגיע אליה, השפיעה. אז אני רוצה להראות לכם איך זה עובד, כדי שתהיו מודעים. כשאתם רואים בפייסבוק מודעות, כתוב לכם למעלה, sponsored, אוקיי? אם תלחצו על שלוש הנקודות בפינה, תגיעו לתפריט הזה, ובו תוכלו לראות why am I seeing this, מדוע אני רואה את זה, למה בעצם תרגטו אותי למודעה הזו, אוקיי? ואז למשל אנחנו רואים פה פילוח שהוא יחסית פשוט. תרגטו אנשים שמדברים עברית ושהם מעל גיל 18 וחיים בישראל, אוקיי? אבל כמובן שיש תרגוטים הרבה יותר מורכבים. למשל, כשציפי לבני פרשה מהמרוץ, אז הרבה מפלגות שבנו על אנשים שהיו צפויים לבחור בציפי לבני, ואיך ידעו שהם היו צפויים לבחור בציפי לבני, מכל מיני סיבות, אוקיי? או למשל, הסיבה הפשוטה ביותר, אם הם עשו לייק לדף שלה, אוקיי? אז הרבה מועמדים אחרים בעצם תרגטו את את אותם מועמדים. עכשיו, מה שגם דין אמר זה שרק אני, בתור מי שמקבלת את המודעה, יכולה לראות את זה. אף אחד אחר לא מקבל את המודעה הזאת, ואף אחד אחר לא קיבל אותה מאותה סיבה שלי. ואלא אם כן, והמידע הזה הוא חשוף, חסום, והוא חשוף רק לי, אוקיי? ואלא אם כן עושים איזשהו פרויקט, שאני אראה לכם פרויקט כזה שנעשה, שבעצם מבקש שיתוף פעולה מהמונים כדי לאסוף את כל המידעים האלה, אנחנו לא יכולים באמת לדעת מי מתורגט, כמה ולמה. אז הנה מודעה, דוגמה נוספת ממודעה של אבי גבאי, שבעצם אבי גבאי תרגט אנשים שעשו לייק לדף של שלי יחימוביץ', אוקיי? שוב, יחסית פשוט, אין לי פה דוגמאות יותר מורכבות, כי אני לא קיבלתי. טיפה להסביר לכם קצת על בוטים ואיפה אנחנו נמצאים, אנחנו כבר מזמן לא בבוטים. בוטים, למרות ששמעתם עליהם המון, הבוטים כבר לא נוערים לקלפיות, אנחנו מעבר להם. זהו שלב קודם באבולוציה. אנחנו בעצם מדברים, כשאנחנו מדברים על בוטים, על אלגוריתמים, שזה תוכנות מחשב ספציפיות שכותבים אותם, שביכולתן להגיב לאירועים בזמן אמת ולייצר מסרים בפרקי זמן קבועים בהתאם לתכנות הראשון. אנחנו חברים בשלב אחר, אנחנו בשלב של רשתות השפעה. ורשת השפעה זה משהו אחר לגמרי. אנחנו מדברים על אדם אחד או על קבוצה של אנשים שמפעילים ידנית הרבה פרופילים פיקטיביים. כל אחד מאותם פרופילים פיקטיביים מתחזה להיות אדם אמיתי בפני עצמו. התפקידים של אותן רשתות השפעה הם בין היתר הפצת אג'נדה והדהוד מסרים, אוקיי? כשבעצם, מה הכוונה ברשתות השפעה? כולם מחוברים אחד לשני. אז אני תכף אראה לכם כל מיני דוגמאות, שאותו מסר מועבר בתוך דקה בקרב כל רשת ההשפעה. עכשיו, אנשים מסוימים רואים חלקים מרשתות השפעה, אבל זה מפיץ את עצמו בצורה ויראלית. השתקת ביקורת נגדית, שוב, אין לי זמן להיכנס לכל הדברים האלה, הרתעת משתמשים, משתתפים בשיח, ובסופו של דבר, לגרום לנו לאבד אמון במערכות וברעיון שקיים דבר כזה אמת, אמת עובדתית או אובייקטיבית. איך בכך חוקרים ומנטרים דבר כזה? זה דבר מאוד מורכב, אנחנו נדבר טיפה על פרויקט הבוטים הגדול, והאלה ההתנגדויות שהיו לו. אז כמה רעיונות. קודם כל, אנחנו משתמשים בזיהויים מאפיינים מבניים, שזה אומר שאנחנו משתמשים במספר מצומצם של כתובות IP, בודקים, מכמה כתובות IP בעצם נשלחו אלפי הודעות. אנחנו מזהים תכני כזב ומי הפיץ אותם, אנחנו מזהים כל מיני מאפייני תוכן, למשל, שקיעות שפה הנובעות משימוש בכלי תרגום אוטומטיים, חלק מרשתות השפעה מתפעלות פרויקטים ופרופילים מחול, ואז אנחנו בעצם רואים סוג של עברית שהיא לא אורגנית, היא לא גנרית, אלא שימוש בגוגל טרנסלייט, ואז זה נראה מאוד מאוד
מטופש. מאפייני פעילות חריגים, למשל, חשבונות שמצייצים בשלוש לפנות בוקר שעון ישראל, פרופיל שנפתח בתשיעי למרץ 2019, עבד כמו מטורף עד תשיעי לאפריל 2019 ובעשירי לאפריל מת, אוקיי? כל מיני דברים כאלה. זהו פורמט תגובות רפטטיבי, תגובות שחוזרות על עצמם אחת אחרי השנייה וכדומה. כל הדאטה הזה זה מתוך מחקר שאני עורכת עם שותפי, דוקטור יונתן שלר, שהוא מומחה של בינה מלאכותית. כמה דוגמאות. פה אתם בעצם רואים רשת של פרופילים פיקטיביים שנפתחה בתוך שעות ספורות. בהתחלה הם בעצם הפיצו כל מיני מסרי ממבו ג'מבו כאלה, אני תכף אראה לכם כמו העולם יפה, אסור להיות עצוב, אסור לאבד את העולם ברגע, עדיף לאבד כל מיני דברים כאלה, אוקיי? הם בעצם צייצו אחת את השנייה, תוך 5 דקות, הם השתמשו בשמות גנריים ישראלים, בסופו של דבר מצאו את הרשת הזאת, זאת הייתה רשת של השפעה מאחת ממדינות מזרח אירופה, דיווחו על זה לטוויטר והרשת הזאת ירדה. אבל הנה רק על מנת להראות לכם כמה פשוט ותמים זה נראה, ובאמת אלא אם כן מישהו מחפש ובודק את הדברים האלה, אין אפשרות לדעת. וממש אנחנו רואים איך תוך דקות ספורות, אני לא מראה לכם פה את הלוח של השעות, לא היה לי מקום, אבל יש הרבה פה הודעות שחוזרות על עצמם. אלו דברים שאנחנו מצאנו, יהונתן ואני, שימו לב, ממש אתם רואים תוך 2 דקות את אותה הודעה במקומות שונים בפייסבוק, וכמובן שזה נועד למסרים מסוימים. זאת אומרת, כל רשת השפעה, היא לא חייבת להיות רשת השפעה שמטרתה להחליף את השלטון, עשויות להיות כל מיני רשתות השפעה, אבל זה פעיל אצל כולם, וכל מי שאומר לכם שאין דבר כזה, משלה אתכם. דוגמה נוספת, תגובות גנריות על ידי פרופילים מזויפים מתאילנד, שכותבים באתר של בני גנץ, ה-NAN, זאת אומרת שזה ריק. זו תגובה, אין בה שום דבר, אנחנו רואים פה מתאילנד, מארצות ערב, ביבי לכלא וכדומה, כל השחקנים הפוליטיים השתמשו בזה בכל, לכל רוחב הקשת הפוליטית, ואלו בעצם, דרך אגב, זה לא הפוליטיקאים עצמם עושים את זה, אלא בעצם משרדים מיוחדים שנזכרים לדבר הזה. אז בסוף מרץ 2019 היה לנו את השערוריית ניסיון ההטיית הבחירות של ליכוד, ימים ספורים אחר כך יצא דוח ביקורת על ממצאי הפרויקט שנקרא בהתאמה שערוריה של זיופים, מטעם המחלקה להנדסת תוכנה ומערכות מידע של אוניברסיטת בן גוריון. הפרויקטים הללו, שימו לב, הם חלוקים על המתודולוגיה של איך למצוא את אותם רשתות השפעה, אבל לא על עצם קיומן. בנוסף, חייבים להודות שהיום אנחנו עדיין לא מספיק מסוגלים לאתר מי מפעיל את אותם רשתות השפעה בוודאות של למעלה מ-80%, אוקיי? ולכן קיימת בעיה מבנית ביכולת לייחס מפעילים לרשתות השפעה ספציפיות. אבל אני חושבת שצריך להתמקד יותר בשאלת הגבלת הפרקטיקות המאפשרות את אותם רשתות השפעה שבעצם מאיימות על הדמוקרטיות בכל רחבי העולם, וגם אם זה מבית וגם אם זה מחוץ, ולא להתמקד בשאלת היחוס למי מיוחס את אותה רשת השפעה, כי ברגע שאנחנו מתמקדים בזה, אנחנו מאיינים את הביקורת. פתרונות. אז קודם כל חקיקה מדינתית, כמו שעמיתי עורך דין לבנה בעצם סקר, רגולציה, שזה כמובן לא ברמה של חקיקה, אלא רגולציה זה חקיקה, זה תת חקיקה, היתרונות של זה הם שזה מאפשר שינויים הרבה יותר מהירים. כבר עכשיו בניו יורק נתקבלה החלטה שכל פעילות פיקטיבית במדיה חברתיים היא פעילות פלילית, ומי שתופסים אותו שבעצם יפעיל חשבון מזויף בפייסבוק עומד לדין פלילי בניו יורק. ההחלטות של השופט מלצר שלבנה דיבר עליהם, גם הפרסומים האנונימיים באינטרנט, משלוח אס-אם-אסים לא מזוהים,
מעורבות של הפלטפורמות, אחד הניסיונות של פייסבוק לצמצם את ה... את ההטייה הייתה באמצעות איסור על איסוף מידע באמצעות בוטים. גם נתניהו הפעיל צ'אטבוט. צ'אטבוט זה לא רשת השפעה. צ'אטבוט זה בוט אוטומטי שפונה לאנשים דרך הפייסבוק ושואל אותם שאלות. ובגוגל אסרו על פרסום מותאם של פרסומות בזמן הבחירות. שיקול דעת מצד אנשים, שימו לב, אם פונים אליכם אנשים שאתם לא הייתם מצפים לקבל מהם הצעת חברות, תחשדו. שיתוף פעולה קולקטיבי, ניטור על ידי גופי עיתונות ומחקר אקדמי, אז יש לנו גם את פרויקט הבוטים וגם את מתורגתים, שבעצם ביקש מאנשים להציג צילומי מסך של מדוע אנשים קיבלו את המודעות שהם קיבלו, ואז מצליבים את כל המידע, הכל מפורסם וגלוי בטוויטר, אתם יכולים לגשת לשם ולראות את זה. כאן אני מציגה לכם את ארכיון המודעות הפוליטיות של פייסבוק, ואתם רואים שפייסבוק, המידע היחיד שהיא נותנת, זה כמה כסף הושקע ואת הפילוח גברים נשים, אבל היא לא באמת מראה לכם תרגות פסיכוגרפי, למי פנו בצורה שהיא הרבה יותר משמעותית. זאת אומרת שזה פתרון בקטנה. אוקיי? והנה כאן אני נותנת דוגמה. כאמור, ועדת הבחירות המרכזית הכירה בבעיה, פרסמה סרטון רשמי לאנשים, בבקשה להיזהר מחדשות שקריות, ואני מעודדת אתכם להיות מעורבים, תמיד לחשוב, לפקפק בכל דבר ולהיות ביקורתיים, כי זה העידן, והמניפולציות רק ילכו ויתרבו ולא להפך. תודה רבה.